שלום לכם, אלה שבעבודה ואלה שבבית, אנחנו עם מהדורת צהריים מיוחדת לאינטרנט. אסון במפעל בנגב, שני פועלים בשנות ה-40 לחייהם נהרגו הבוקר מפיצוץ של צמיג מסעית במפעל הדשנים של חברת רותם אמפרט, סמוך לדימונה. מנכ"ל החברה מינה צוות פנימי לבדיקת האירוע. לבית המשפט המחוזי בתל אביב הוגש הבוקר כתב אישום נגד גואל רצון. כתב האישום נגד האיש בעל 32 אנשים מגולל עבירות חמורות של אונס, שיעבוד וקבלת דבר במרמה. לא רק הרוסים, גם הישראלים בוחרים בוודקה כמשקה האלכוהול המועדף עליהם. על פי בדיקה שערכה חברת BDI Coface, כ-75% מסך המשקאות האלכוהולים שנמכרו בשנת 2009 בישראל היו של המשקה הרוסי. עוד עולה מהנתונים שמפרסמת החברה כי נקבע שיא חדש בצריכת אלכוהול בישראל. בשנה שעברה רכשו הבליינים הישראלים 21 מיליון בקבוקי אלכוהול, 5% יותר לעומת שנת 2008. וכעת לחג שרוב הרווקים שונאים, הוולנטיינס דיי, יום האהבה, שמצוין היום ברחבי העולם. בפקיסטן יצאו כמה מאות סטודנטיות עם כיסויי ראש והפגינו נגד החג, תוך שהן מעלות באש כרטיסי ברכה, מתנות ואפילו דובים חמודים. מנגד יש מי שכן מוכן לשמוח ולחגוג את הרומנטיקה. כמה זוגות למשל בחרו להינשא הכי קרוב שאפשר לשמיים, על בניין האמפייר סטייט במנהטן. ועד כאן מהדורת הצהריים של חדשות ערוץ 2, במיוחד לאינטרנט.